שלום לכולם וברוכים הבאים לסדר במשפט, הפודקאסט שעושה סדר במושגים המשפטיים שמשפיעים על החיים של כולנו. היי גל. היום לדבר על נושא שאולי לא נעים לחשוב עליו, אבל ההתעלמות ממנו עלולה להיות הרסנית. מה קורה כשאדם הולך לעולמו בלי להשאיר צוואה? שלום גל. זה נושא כל כך טעון, אבל כל כך חיוני. הנתונים בישראל הם מפתיעים. רוב האנשים פשוט לא עורכים צוואה. כן. יש תחושה כזאת החוק כבר יסדר את זה. השאלה היא, האם החוק יסדר את זה בדרך שהיינו רוצים? סביר להניח שלא. אז בואי נתחיל מההבחנה הכי בסיסית. אוקיי. מה ההבדל בין צוואה לבין מה שקורה כשאין אחת כזאת, מה שנקרא ירושה על פי דין? ההבדל המהותי ביותר הוא שליטה. תחשב על זה ככה, צוואה היא התסריט שאתה כותב לסוף חייך הכלכליים. אתה הבמאי, אתה קובע מי מקבל מה, איך ומתי. כשאין צוואה, אתה בעצם מוסר את התסריט והבימוי למדינה, והיא פועלת לפי נוסחה קבועה מראש שנקבעת בחוק הירושה. אז בואי נצלול לנוסחה הזאת. יאללה. נניח שאדם נפטר והשאיר אחריו בת זוג ו3 ילדים. איך הרכוש מתחלק לפי החוק? אז החוק קובע שבת הזוג מקבלת מחצית מהרכוש. אוקיי. במקביל, הילדים מתחלקים ביניהם במחצית השנייה, בצורה שווה. אז בדוגמה שלך, בת הזוג תקבל חצי, וכל אחד משלושת הילדים יקבל 1/6 מהרכוש. על פניו זה נשמע די הוגן וסימטרי. נכון. איפה הבעיה? הבעיה מתחילה כשהרכוש הוא לא רק מספר בחשבון הבנק, אלא דירת מגורים. פתאום בת הזוג שגרה בבית כל חייה צריכה את ההסכמה של כל 3 הילדים שלה כדי למכור או אפילו לשפץ. ואם אחד הילדים נמצא בחובות, הנושים שלו יכולים לשים יד על החלק שלו בדירה. וואו. וזה פותח פתח למתחים ולסכסוכים במקום הכי כואל. זה משנה לחלוטין את התמונה. ומה קורה אם, נגיד, לנפטר לא היו ילדים, אבל יש לו הורים ואחים? במקרה כזה, ההורים שלו יורשים את הרכוש בחלקים שווים. כן. אבל כאן יש עוד טוויסט בעלילה. אם אחד מהוריו כבר נפטר, החלק שלו לא עובר אוטומטית להורה שנותר בחיים, אלא מתחלק בין האחים של הנפטר. מה זאת אומרת? פתאום אחיך יכול להפוך לשותף של אמו שלך בנכסים. זה לא תמיד מתכון לשלום בית. ואני רוצה לגעת בנקודה רגישה נוספת. ילדים קטינים. כן, חשוב. מה קורה לחלק שלהם בירושה? וזו אולי הנקודה הכי כואבת ופחות מדוברת. הכסף או הרכוש שהקטין יורש, הוא לא מנוהל על ידי ההורה שנותר בחיים. הוא עובר לפיקוח של גוף מדינתי שנקרא האפוטרופוס הכללי. ומה המשמעות של זה בפועל, ביום-יום של המשפחה? המשמעות היא בירוקרטיה מתישה ברגע הכי קשה. ההורה שנותר בחיים צריך להגיש בקשות ולקבל אישור מבית המשפט כמעט על כל פעולה משמעותית בכספי הילד. רוצים לשפץ את החדר שלו? למשל. צריכים עזרה במימון חג יקר? כל דבר דורש אישור. זה מנגנון שנועד להגן על הילד, אבל בפועל הוא יכול להפוך את החיים למסורבלים וכבדים מנסו. אז לאור כל מה שאמרת, זה מביא אותי לשאלה המרכזית. אם החוק קיים, למה בכל זאת כדאי להכין צוואה? נכון. זה נראה כמעט חסר אחריות לא לעשות את זה. בדיוק. צוואה היא הכלי שלנו למנוע את כל התרחישים האלה. כן. היא מאפשרת לך, למשל, לקבוע שבן הזוג יקבל את כל הרכוש, או לפחות את הזכות המלאה לגור בדירה עד סוף חייו, בלי להיות תלוי בחסדי הילדים. היא גם מאפשרת למנות מישהו שאתה סומך עליו, שינהל את כספי הילדים. במקום האפוטרופוס הכללי. כן. וזה אני מניח שגם המקום היחיד שבו אפשר להוריש דברים ספציפיים עם ערך רגשי, כמו תכשיט שעבר במשפחה, או אפילו לתרום לעמותה שחשובה לך. נכון מאוד. החוק רואה רק קשרי דם ונישואים. רק את זה. הוא לא רואה את הנסיבות המיוחדות של כל משפחה, את החבר הטוב שטיפל בך, את הרצון שלך להשאיר חותם חיובי. צוואה היא הקול האישי שלך. ולפני סיום, יעל, למי שמאזין לנו ונמצא כרגע במצב שבו אדם יקר נפטר בלי צוואה, מה הצעד המעשי הראשון שצריך לעשות? אוקיי, אז הצעד הראשון וההכרחי הוא להגיש בקשה לצו ירושה אצל רשם הירושת. אוקיי. זהו מסמך משפטי רשמי שמזהה את היורשים על פי דין ואת חלקו של כל אחד מהם. בלי הצו הזה, אי אפשר לגשת לחשבונות הבנק או להעביר בעלות על נכסים.
אם כל היורשים מסכימים, זה הליך יחסית בירוקרטי. אבל אם יש מחלוקות, כאן מתחילים המאבקים המשפטיים. אז המסר ברור, החוק מספק פתרון ברירת מחדל, אבל הוא רחוק מלהיות אידיאלי. לגמרי. עריכת צוואה היא אולי הפעולה הלא נעימה, אבל היא אחת המתנות הגדולות ביותר של שקט נפש שאפשר להשאיר ליקרים לנו. בדיוק. ועם זה נשאיר את המאזינים שלנו עם שאלה למחשבה. אחרי ששמעתם את כל זה, חשבו על האנשים החשובים בחייכם. איזו מורשת אתם רוצים להשאיר להם? סדר, ודאות ושקט נפש? או פאזל משפטי ורגשי שהם יצטרכו לפתור בזמן הכי קשה שלהם? תודה שהאזנתם.